Ma jek se në mbotis që jasë në vërë kardim, qarë salë të të iranë dhe ki kardim. כבר יותר מעשור לא התראיין הנשיא לשעבר משה קצב לתקשורת עד היום. הוא בנומה קוצ'קה משאללה, בנומה פמילה קסב, דר מהלה יהודיון שהר יז דר איראן בדוניה עמד, ודר סנה פנג' סלגי איראן רע רעה ובה ישראל מהג'רת כר. מי שהצליח לשכנע אותו הוא באבק יצחקי, כתב ערוץ הטלוויזיה איראן אינטרנשיונל, ערוץ אופוזיציה איראני שלו 30 מיליון צופים. הרבה זמן ישבנו על הרעיון הזה, יותר מ-10 שנים שהוא לא העניק שום רעיון לשום כלי תקשורת, ובסופו של דבר, איך אומרים, פרסי מול פרסי, ושכנעתי אותו. אבל הרעיון הזה היה תנאי אחד. הפעלנו אנשים ודיברנו והבטחנו לו כמובן, זה היה תנאי שלו שאנחנו לא מדברים על הפרשה, ואחרי זה הוא הסכים. כשבא בקומר הפרשה הוא מתכוון להרשעתו של משה קצב במעשה אונס ובשורה של תקיפות מיניות שבגינה נגזרו עליו 7 שנות מאסר. אז אם קצב לא דיבר על תקופת מאסרו, על מה בכל זאת הוא דיבר? על הילדות באיראן, על השנים הארוכות בפוליטיקה וגם על מפגש לפני כמה שנים עם נשיא איראן מוחמד חתמי. הוא פגש אותו באקראי בלוויה של אפיפיור, ובסוף הלוויה נשיא איראן בזמנו של הרפובליקה האסלאמי לחץ לו את היד ואמר שהם שניהם נולדו באותו עיר יזד ודיברו על העיר ועל על הדברים שהיו באיראן וקרו בעיר שלהם וזה מאוד מאוד ריגש אותו. הדבר החשוב ביותר שקצב רצה להעביר בראיון המלא שישודר ביום ראשון באיראן אינטרנשיונל היה המסר שאיראן וישראל עוד ישובו להיות חברות. איראן נחשש נעבוד כוננדי סור דר מנטרה שודה. ומן הנוז הם באובר דרם כרוזי חוהד רסית כרוובת ישראל ואיראן דובר דוסטנה חוהד שודה.